נעשה סימון סמלי לקו הירוק, שעל בסיסו של הקו הזה בסופו של דבר יהיה פתרון הקבע של שתי המדינות. כאן במקום הזה בחרו היום פעילי שלום יהודים לסמן את התוואי של הקו הירוק. אותו קו שהולך ונעלם בהדרגה משנת 1967. על החשיבות של הקו הירוק ועל למה למעשה מנסים לטשטש אותו, בכתבה הבאה. הקו הירוק הוא קו שביטת הנשק של ישראל עם שכנותיה, שסולטת ביפאון ירוק בשנת 49 על מפה, שלימים נעשה בשימוש בדיונים בין הצדדים. אותו קו כמעט ונעלם מהשיח הישראלי. זה לא שאלה של העלמה או של המחכה של הקו הירוק. זה יותר של התארגנות מחדש לפי המצב שכל יום נבנה מחדש. הממשלה מקדמת תשתו של הקו הירוק בדיוק מכיוון שהיא רוצה לנהל מדיניות אחרת. הממשלה הזו לא מעוניינת ולא מוכנה לקדם פתרון שיבטיח עצמאות וצדק לשני העמים. הלגיטימציה של פשרה על סמך קו 67 הלכה והצטמצמה עם הזמן, ופרלל, כן, הלך והתעצם כל הפרויקט של ההתנחלויות. ולכן מנסים לטשטש את הקו הירוק כדי במקומו להעביר את החלום, להעביר את החיזיון של מדינה אחת שבה היהודים שולטים על כל היתר. אבל האמת היא שהקו הירוק לא באמת יכול להימחק. כי נמצא כאן עם שממשיך לשאוף לעצמאות, למדינה משלו. הקו הירוק הוא לא קיים. זה המקום שבו ישראל עושה את המעשה הקולוניאלי החשוב ביותר. זה ההבחנה המתמדת בין הקרקע לבין היושבים על הקרקע. הקו הירוק קיים מבחינת הפלסטינים כתושבים, והוא לא קיים מבחינת הקרקע. אז הקו הירוק נשמע על ידי ישראל כדי למנוע מהאוכלוסייה הפלסטינית לעבור אותו, אך בו זמנית מטושטש כדי לאפשר הקמת התנחלויות בתוכו. אחד המנגנונים לטשטוש הקו הירוק הוא יצירת קו חדש, חומת ההפרדה, שנוגסת עמוק בתוך שטחי הגדה, מעבר לקו הירוק. אז מה הפלסטינים חושבים על אותו קו? ומה החשיבות שלו להנהגה הפוליטית בגדה? موجود من 48 ما حدا بيقدر يخش ولا حدا بيقدر يطلع فلسطين تحت 48 وفلسطين في الضفه وفلسطين بغزه وفلسطين بالشتات كلنا فلسطين واحده مسروق منا الوطن بخناق بوليتيت زي هكاب شا فلسطين مرصين كيلو ليخزيق بو على منات لجد نحن רוצים לסיים את הכיבוש הישראלי להיות במצב של עצמאות كيلو زمين خبل הצלה مبخناتهم להצלת מה שנשאר מפלסטין שעברה את האירוע הטראומטי ב-48, אבל החרדה הקיומית היום, ויש חרדה קיומית שמה שקרה ב-48 יכול לקרות גם ב-67. החל מהשעה 10 בבוקר, השהייה שלכם במקום אינה חוקית. בעוד שמבחינת הפלסטינים היאחזות בגבולות 67 דומה להיאחזות של אדם טובע בקש, גם בשמאל הציוני מנסים עדיין להיאחז בהם. אלא שמסיבות אחרות לגמרי. 50 שנות כיבוש סונטים לי רבים מקרב חבריי הערבים. למה 50? הכיבוש התחיל ב-48. בין שני הנרטיבים האלה של הציונות המתנחלת, הבזה לזכותו הטבעית של העם הפלסטיני להגדרה עצמית ומדינה, לבין הלאומנות הפלסטינית שאינה מקבלת את זכותו הטבעית של העם היהודי להגדרה עצמית שהובילה להקמתה של ישראל כביתו הלאומי של העם היהודי, אלה גם אלה הם אויבי החופש והחירות, אויבי השוויון והצדק. אלה גם אלה מובילים לחורבנה של ישראל ולחורבנה של פלסטין. ההשוואה שעשה סגי בין מי שמבקש להזכיר כי פיצי הנקבה של 48 עדיין פתוחים וכואבים לבין המתנחלים צורמת מאוד. אנשים שנלחמים למען 48, למען הגדרת הכיבוש ככיבוש שהתחיל ב-48, מדברים בדיוק על זה, מדברים על חזרת פליטים, מדברים על פתרון לבעיית הפליטים. האם זה נכון לשים אותם באותה משוואה עם אנשים גזענים שרק רוצים לנשל? לא, הם לא באותה משוואה. אלה סובלים ואלה מנשלים. ועדיין מה שאני אומר זה שללא מדינת ישראל כבית הלאומי של העם היהודי בגבולותיה המוכרים של
קווי 67, ללא קבלתה, ללא הבנה שזאת המדינה וככה היא צריכה להיות כמדינה בין העמים, לעולם לא יהיה פה סוף לכיבוש, ולעולם לא יהיה פה שלום. ומי שינסה לדחוף את העם היהודי מחוץ למדינת הלאום שלו, יקבל כל הזמן את העם היהודי במצב של מלחמה וכיבוש נוסף וכיבוש וכיבוש וכיבוש. ואולי אנשים כמו סגים מעוניינים לחזור לגבולות 67, פשוט כי כך יותר נוח להם. מעין פתרון מיוחל שסוף סוף ישתיק את כל הפלסטינים האלה והדיבורים על נקבה ו-48. הפלסטינים חרדים לקיומם, ומנסים להיאחז במסע ומתן מדיני לפי גבולות הקו הירוק כדי לעצור את סחף ההתנחלויות ולעצור את המשכה של אותה נקבה להשמאל הציוני בקושי מתייחס. כרגע, כל אחד מסיבותיו שלו, גם השמאל הציוני וגם ההנהגות הפוליטיות של הפלסטינים מנסים להחזיר את הגבייה הקרויה, הקו הירוק. ביום ההוא שלכל האנשים ולכל העמים כאן תהיה חירות ויהיה שוויון, זה יהיה יום שלו בו לא יצטרפו יותר קווים, כי כל המרחב הזה יהיה מרחב אנושי משותף שהפך סכסוך איקוני לפתרון סמלי לעמים רבים שעוד זקוקים להסדרים ולשלום ולאהבה ולאחווה הזאת שבין העמים.